אנחנו בלוס וגאס, זה המלון שאנחנו בו לנים בו, ממש כמו עכשיו שעה בערך שעה 10, כאילו זה יום, ממש לא יאומן. המקום, ממש קניון, מלון של קניון, לא יאומן, הכל יש בו. מה שרוצים במלון הזה, את יורדת, תענוג, את עולה, יש לך מסעדות, אוכל, ריקודים, שירים, וואו. ממש כיף, כיף אמיתי. מוזיקה, מוזיקה, טלוויזיות גדולות, ענקיות. ממול. מלון ממש אחד המלונות הכי יפים שראיתי בחיי. אסטוגט, מלון ברמה הכי גבוהה שיכולה.